הריקוד הבא, נעמי, השיר בהלחנת דוד קריבושה, שרים חדווה ודוד. את הריקוד חיבר יואב אשריאל. עם הפנים למקור המנגינה, מתחילים סיכול בימין לפני שמאל, שמאל הצידה באוויר ואישור הברך, שני צעדים מהירים, אחת, שתיים, ברגל שמאל, סיכול ימינה. אותו הדבר בשמאל, סיכול נמוך, ימין באוויר, מיישרים את הברך, שני צעדים מהירים, ימין, שמאל, וממשיך, ימין לפנים, ימין לאחור, ימין הצידה ולסגור, הצידה ולסגור. ננסה, ימין סיכול לפני שמאל בברך כפופה, החל, וימין באוויר, אחת ושמאל באוויר, אחת וקדימה ואחורה והצידה לסגור, הצידה לסגור. ממשיך, אצבעות ימין, ואני מצייר מעגל קטן ימינה, ימין וימין, אצבעות ושמאל, אצבעות וימין, אצבעות ושמאל, חוזר למקום. ברך ימין כפופה באוויר, זזה שמאלה וימינה, מתקדם אל המוזיקה, צעדת חילוף ימין, צעדת חילוף שמאל, חצי סיבוב, כפיפה לאחור, וכל הריקוד מתחיל מההתחלה לצד השני. ננסה מהעיגול הקטן ימינה, אצבעות רגל ימין, החל, ואצבעות וימין, אצבעות ושמאל, אצבעות וימין, ברך ימין, אחת ולהתקדם, ימין ושמאל, לפנות, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. וכל הריקוד פעם אחת מתחילתו ועד סופו. ברגל ימין סיכול נמוך, החל, וימין שלוף, אחת ושמאל, שלוף, אחת קדימה ופעמיים הצידה, ימין, אצבעות ימין, אחת ושתיים, שלוש, ברך ימין, קדימה ימין, אחת ושתיים, לפנות, אחת, שתיים ולצד שני, ימין, אחת ושמאל, אחת קדימה ואחורה ולסגור, אצבעות ימין ושמאל, ימין, ברך ימין, אחת, שתיים, קדימה, קדימה, לפנות, שתיים, שלוש, ארבע. עם המנגינה, חדווה ודוד, בבקשה.